בספר המהפך הבאתי את לשונו של הזוהר הקדוש, שם הוא אומר שכל העולם מתגלגל בעיגול ככדור. כלומר, לא רק שהוא כדורי, גם מסתובב סביב צירו. ויש אנשים למעלה ויש אנשים למטה. כשאצלנו אור, שם חושך. כששם חושך, כאן אור. ויש מקום שכל הזמן אור, והחושך הוא רק זמן מועט. גם את הכתבים רבי שמעון בר יוחאי הכיר. אנשים היו בטוחים שהעולם משטח שעומד על פילים. פתאום בא רב זקן בארץ ישראל, אומר העולם כדורי ויש אנשים למטה. ושם הוא אומר שאלה שלמטה קיימין בקיומייהו כשאר בני נשה, עומדים על עומדם כמו שאר בני אדם. למה הוא היה צריך להגיד את זה? מתי ניוטון גילה את כוח המשיכה? לפני 300 שנה בסך הכל. רבי שמעון בר יוחאי לפני 2000 שנה אומר שהעולם כדורי ויש אנשים בצד השני של הכדור. אז כל אחד ישאל, רגע, איך הם עומדים שם? עם הראש לפה, עם הראש לשם, איך הם לא נופלים? אומר רבי שמעון, גם אלה שלמטה עומדים על עומדם כשאר בני אדם. כמו שאתה עומד כאן בכדור, הרגליים שלך לכיוון הכדור, גם אלה שבצד השני, הרגליים שלהם לכיוון הכדור. עוד לפני ניוטון, לפני כוח המשיכה. הקוטב הדרומי, הקוטב הצפוני, שיש שם פרק זמן ארוך של אור, של חושך, לאחרי כל הפרטים האלה, ויש שם עוד נתונים מדעיים, בסוף אומר רבי שמעון, ורזה דה, מה זה רז? סוד. רזה דה, הסוד הזה, התמסר למרהון דחוכמתה, נמסר לבעלי החוכמה, חוכמת התורה. למה הוא קורא לזה סוד? היום כל ילד יודע את כל הרשימה הזו. למה הוא קורא לזה סוד? כי בזמנו זה באמת היה סוד. העולם מבין שהעולם עומד על לוויתנים, על פילים, משטח. פתאום ברב אומר, זה נראה הזוי. אומר רבי שמעון, זה סוד, זה נמסר לבעלי חוכמת התורה. אתה מאמין לתורה, תקבל את הדברים. אתה לא מאמין, תחכה עד שהמדע יגלה.